אני יכול להקשיב לחיים בער שעות. אברהם מתפלל לאלוהיו. היום במקרה הסתדר לי, אבל לא תמיד יוצא לי להגיע לבית אריאל. מה יפה? מעכשיו, בית אריאל מגיע אליי הביתה. מנוי מקוון לכל העונה, לכל ההרצאות, בכל יום, כל שעה שתרצו. תראו איזה דברים. מה זה? אתם בבית. בלי מזכה. תרצה שפינוזה או שימבורסקה? טורו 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 טורו